שלום חברים, אני בטוח שמה שאספר כרגע קרה גם לכם כמה פעמים בחיים, רק בצורות קצת שונות. אני יושב בכיתה ט' בשיעור בערבית, ואז המורה שלי לערבית אומר איזשהו פתגם מוזר שלא הבנתי מה הפירוש שלו. הפתגם הזה לא עניין אותי, אבל הוא חדר אל התודעה שלי. אני חוזר הביתה, באוטובוס. בנסיעה באוטובוס יושב מלפני איזשהו זוג מבוגר, ופתאום, הזוג המבוגר הזה, תוך כדי ניהול של שיחה מסוימת, הבעל אומר לאשתו בדיוק את אותו פתגם מוזר. מוזר לי כמובן. אני אומר לעצמי, מעניין, אף פעם לא שמעתי את הפתגם הזה, בטון הזה. המורה אמר את זה עכשיו, עברו כמה שעות, חזרה הביתה, אני שומע בדיוק את אותו משפט. האם מדובר במקרה? כשאני חוזר הביתה, אני יושב על השולחן, אוכל סעודה, היו אצלנו כמה בני משפחה, ופתאום אמי אומרת את אותו משפט לאח שלי, איך אומרים אצלנו בעיראקית, ואז היא אומרת בדיוק את אותו משפט שאני לפחות לא זוכר ששמעתי אותו אי פעם. אני לא יופתע אם מחר אני אעבור ליד איזשהו מקום שיש שם טלוויזיה ומישהו רואה סרט בערבית, האוזן שלי תצוד בדיוק את אותו משפט. האם הדבר הזה קרה גם לכם? שמעתם משפט מסוים, מושג מסוים, דיברתם על אדם מסוים, חפץ מסוים, ופתאום אתם רואים את אותו עניין פעם אחר פעם ברצף באותו יום או באותו שבוע? מה זו התופעה הזו? אבל אם יש מישהו שחקר אותה? אז מי שמסתכל בספרים מוצא את הפסיכיאטר השוויצרי הנודע שקראו לו קארל יונג, אחת הדמויות הדומיננטיות בעולם הפסיכולוגיה המודרנית. קארל יונג קרא לתופעה הזו סינכרוניות, שאתה חושב על משהו מסוים, ופתאום הוא מתחיל להופיע בחיים שלך פעם אחר פעם, הוא קרא לתופעה הזו סינכרוניות. סינכרון שמתבצע בין המחשבה לבין המציאות האמיתית, הפיזית ממש. קארל יונג מספר בכתבים שלו, שישב פעם איזושהי אישה במסגרת של סדרת טיפולים. האישה הזו הייתה מאוד מאוד קשה ולא רצתה להיפתח אל הטיפול. אבל פעם אחת היא סיפרה לו שהיא חלמה, היא רואה בחלומה את חיפושית פרעו. מעין חיפושית ירוקה כזו. בזמן שהיא מספרת לו על החיפושית הזו, הוא שומע נקישה על החלון של המשרד שלו. ואז הוא רואה שעל החלון עומדת לו פחות ולא יותר אותה חיפושית פרעו, אותה חיפושית ירוקה. מספר קארל יונג, פתחתי את החלון, נתתי לה חיפושית להתעופף בחדר בזמן שאני מסביר לה מה אני חושב על סינכרוניות. קארל יונג טוען שכשאדם מתחיל לעסוק בהתפתחות אישית ובחיזוק הכוחות הרוחניים מחשבתיים שלו, הוא יתחיל לראות יותר ויותר עדויות של סינכרוניות בחיים שלו. כשקארל יונג רצה להציג את התופעה העל נורמלית הזו בפני פיזיקאים לפני הרבה שנים, לא תמיד הם קיבלו את הדברים שלו בברכה. אבל היום יש כל כך הרבה פיזיקאים שפשוט חקרו את התופעה הזו, כתבו עליה ספרים, פיזיקת התודעה או הפיזיקה של המחשבות, איך המחשבות ממש קשורות בקשר אינטימי עם המציאות הפיזית ואיך יש להם כוח להזיז דברים. אחד הפיזיקאים שעשו הרבה מאוד מחקרים בתחום הזה הוא פיזיקאי שנקרא דייוויד פיט. הוא כותב בפירוש שאי אפשר להסביר את תופעות הסינכרוניות על ידי תיאוריית המקרה. כי הדבר הזה חוזר על עצמו כל כך הרבה פעמים אצל כל כך הרבה אנשים. ואז שאלו את דייוויד פיט, אבל הרבה מאוד פעמים, למעשה הרבה יותר פעמים, אנחנו חושבים על דברים ולא רואים שום סממן של סינכרוניות. דייוויד פיט מסביר שעצם התופעה הנדירה הזו של סינכרוניות, זוהי הוכחה לכך שאנחנו פשוט מבודדים ולא מחוברים אל כוחות הנפש שיש לנו בפוטנציאל. כי בנפש האדם יש כאלה כוחות רוחניים מחשבתיים, כזה פוטנציאל, שאם נסיר את המחיצות וניצור תקשורת נכונה עם הפנימיות שלנו, נתחיל לחוות את התופעה הזו יותר מתמיד. כשאני קראתי את אותם מאמרים, מאוד הבנתי ומאוד התחברתי. לפני שאדבר קצת על מקורות, אני רוצה לומר לכם בצורה ברורה ביותר. ככל שנפגשנו עם יותר אנשים בסדנאות, בקורסים ובימי עיון, בתכנים שעוסקים בטרנספורמציה אישית, בחיזוק כוח המחשבה, בחיזוק כוח האמונה, על פי מקורות שנראה ביהדות, כך יותר ויותר נתקלנו באנשים שמספרים שהסינכרוניות הזו חוזרת ומופיעה ביומיום אצלם הרבה יותר מתמיד. לא רק שאני חוויתי זאת על בשרי וזה כל הזמן גורם להתפעלות, זה מעורר השראה, אלא תמיד אנשים באים ומספרים. עכשיו, זה לא קרה פעם אחת ולא פעמיים. זאת אומרת, כל אימא שאתה פוגש קהל ועובר איתו סדרה שעוסקת בהתפתחות אישית,
מתחילות פתאום לבצבץ עדויות מהקהל, ואנשים מתחילים לספר על סינכרוניות שחוזרת על עצמה. עכשיו, זה קרה כל כך הרבה פעמים, שגם אני לא מסתמך רק על מחקרים, אלא רק על עדויות במעבדת החיים, אתה יודע שיש משהו מאוד מעניין בתופעה הזו. מה המקורות שלנו יאמרו על דברים מהסוג הזה? האם באמת למחשבה יש קשר אינטימי ממש עם הנסיבות, עם המציאות הפיזית? ואם כן, נוכל לקחת את הכוח הזה, לפתח אותו, לשדרג אותו, ולהפעיל את אותן מחשבות על משיכה של חסדי שמיים וישועות השם. ולא סתם דברים. הרי אפשר לקחת את הכוח הזה, לעשות איתו שימוש כביר להצלחה בחיים שלנו. מובא בספר שנקרא ליקוטי מוהר"ן, בחלק השני בשיחה נון ג', כותב שם רבי נחמן ברסלב כך: רק אתה נודע לי גודל יקרת המחשבה, שהמחשבה יקרה מאוד מאוד, שנעשים ממנה דברים שלמים ממש שיש להם קיום. שימו לב, רק אתה נודע לי גודל יקרת המחשבה. מדובר באדם שמצטט כל הזמן הרבה על כוח המחשבה, כנראה מדובר באיזושהי השגה חדשה, באיזושהי התגלות חדשה. רק אתה נודע לי גודל יקרת המחשבה, שממחשבה אחת נוצרים דברים שלמים ממש שיש להם קיום. עוד מובא בספר שיחות הר"ן של אותו מחבר, בשיחה מ"ו, צריך לשמור מאוד את המחשבה. כי ממחשבה יכול להיות נעשה דבר חיוני ממש. וכן באותו ספר שיחות הר"ן הוא כותב במקום אחר: דע שיש סגולות גדולות במחשבות בני אדם, שיכולים לפעול מה שהם חושבים על ידי מחשבתם. ואפילו היקרות בעולם הוא בא רק ממחשבות בני אדם. כך שלמחשבות של האנשים ודאי יש השפעה על הגורל ועל המציאות הפיזית, ופה מתחילים להבין את תופעת הסינכרוניות. כותב רבי אליעזר פאפו בספרו פלא יועץ, באות מחשבה, שלמחשבה יש כוח המושך, שמה שאדם מתמקד בו, כך הוא מושך על עצמו לטוב או לרע. ורבי אליעזר פאפו שם באותו מקום מביא ראיה מהזוהר הקדוש. מובא בספר שנקרא ערבי נחל, של הרבי מסוכוטשוב, בפרשת כי תצא. הוא כותב כי ברית כרותה למחשבה. ברית כרותה למחשבה. שמה שהאדם מתמקד בו, כך יכול להופיע בחייו. יש לנו גמרא מפורסמת במסכת מכות, בדף י'. הגמרא אומרת, בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו. מה פירוש בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו? אז אומר המהרש"א במקום, בפירוש שלו על האמרה הזו של חז"ל, שהמחשבות של האדם, כך כותב המהרש"א, המחשבות של האדם יוצרות כוחות רוחניים, מלאכים, כך הוא כותב. המחשבות יוצרות כוחות רוחניים שהם ייקחו את האדם אל המקום ששם הוא מתמקד. תראו מה זה כוח של מחשבה. המהר"ל מפראג על סוגיית העדים הזוממים באותה גמרא, כותב בפירוש שמחשבה שעוברת בראש של האדם יוצרת כוח רוחני, והכוח הרוחני הזה יש לו תשוקה אחת. מתי הוא יתלבש לך בחיים שלך באיזושהי סיטואציה. כך שיש לנו הרבה מאוד מחשבות שסותרות, אבל המחשבות הדומיננטיות ביותר, החזקות ביותר, כל שכן מחשבות שנבצע עליהן את התרגיל שלמד מסיכות הקודמות, הן המחשבות השולטות ויש להן כוח להשפיע על נסיבות החיים. בידוע, יש כל כך הרבה מקורות ביהדות שמדברים על כוח המחשבה ועל ההשפעה שלה על איכות החיים שלנו. כשאדם למשל כנגד ההנחה אומר תודה, הוא מתחיל לחשוב על משהו טוב שיש לו בחיים, נותן אנרגיה, מיקוד ותשומת לב בטוב הזה, ומתחיל להתבונן ורואה שהוא לא מובן מאליו, ואומר תודה בורא עולם. אבל ודאי שהתודה הזו תפתח גם היא איזשהו מעגל של סינכרוניות. הרי ודאי שהתודה הזו תפתח גם היא איזשהו מעגל של סינכרוניות שבסופו של דבר יתגלם במציאות הפיזית. כך שאם אדם יעשה לעצמו חוק, איזשהו תרגיל, ויתקין מערכות מותקנות בתוך הלוז שלו, מערכות בקרת איכות חיים, ובתוך אותן מערכות יבצע על ידי תרגיל שלמדנו בשיחות הקודמות, שינון משפט הזהב, הריקוד הבסיסי, מה שלמדנו, והתמקד באותן תחנות בטוב שיש לו בחיים, ובאמונה בטוב שהולך להתחולל בחייו, אמונה בישועות השם, בחסדי שמיים וכו'.
אין ספק שמדובר פה בריכוז מקצועי שרוב האנשים לא עושים אותו. ריכוז כזה מקצועי ודאי יתחיל ליצור סינכרוניות יתרה בחיים שלנו בחסדי שמיים ובישועות השם. כל הנמשך אחר הטוב, הכוונה היא במיקוד שלו, בפיקוס שלו, בדיבורים שלו, באמונות שלו. כל הנמשך אחר הטוב, ההבטחה היא, הטוב נמשך אחריו. פתאום תגיע המילה המתוקה הזו שקוראים לה, פתאום. פתאום מגיע היועץ הנכון, הספר הנכון, האדם הנכון, הסדנה הנכונה, התרופה הנכונה, הפתרון הנכון. פתאום האדם נמצא במקום הנכון, בזמן הנכון. הפתאום הזה יתחיל להופיע ממקומות לא צפויים ויתחיל לחולל שינויים בחיים שלנו. כי אם אני נמשך בדעתי אחר הטוב, מתבונן בטוב, הטוב נמשך אחריי. אז אנחנו לא צריכים כרגע שיבוא קארל יונג ויגלה לנו את התופעה האל-טבעית הזו. יש אין סוף מקורות ביהדות שמבטיחים את הסינכרוניות של המחשבה יש כוח רוחני. המחשבה תשפיע על המציאות הפיזית. המחשבה תחולל נסיבות. איך אני מחזק את הכוחות הרוחניים המחשבתיים שלי? אני חייב להודות שגם אני שהתחלתי לעסוק בדברים הללו, באותם ימים של עיסוק אינטנסיבי, בתרגילים המשמחים והחיוביים הללו, שמפתחים את על הדרך את האינטליגנציה הרגשית, את השמחה, את הביטחון העצמי, את הרוחניות, העיסוק בדברים הללו, באותם ימים גרם לי לראות הרבה יותר תופעות של סינכרוניות, הרבה פעמים ביום. כך שאדם עוסק בתרגילים מהסוג הזה, במיוחד בתרגיל המוח המיומן שדיברנו בשיעור קודם, התרגיל הזה מחזק את השריר, כמו כל שריר שאדם לוקח אותו ומתחיל לעבוד עליו יותר ויותר, ופתאום רואים שיש שינוי במבנה השריר. אותו דבר בדיוק בכוחות הרוחניים המחשבתיים שלנו. אם ניקח את הכוח הזה, אבל נפנה אותו לצינורות השפע שקיימים בבריאה, קיימים במציאות, ישועות השם וחסדי השם, אין ספק שימשוך אל חיינו יותר טוב. לא סתם רבנו משה חיים מוצאתו, הרמח"ל, כמו שהראינו בשיחות הקודמות, מקור מדויק, ששם הוא בעצם ציווה על תלמידו רבי יקותיאל להכריח את כל תלמידי הישיבה שלו, שלפני שמתחילים את הלימוד באותו יום, לשנן משפט שמעורר את הלב בלקוות ולצפות ציפוי שלם וחזק לישועות השם. כי ככל שאדם יותר מתקווה לישועות השם, יותר מצפה לישועות השם, יותר מאמין באמונה שלמה בישועות השם, כך הוא מושך יותר. אבל אם נתרגל את התרגילים הללו כל יום בצורה מקצועית, כמו שלמדנו בשיחות קודמות, אין ספק שהכוחות הרוחניים המחשבתיים שלנו מתעצמים. ואז, דבר שהרגשנו שאנחנו פועלים בחסדי שמיים במשך 3-4 שבועות, פתאום הדבר הזה פועל בשבילנו לטובתנו בזמן קצר יותר, כי אנחנו רוחנית, מנטלית, חזקים הרבה יותר. אז כל מה שנשאר לנו בעזרת השם, זה לקחת את העיקרון הזה ולהתחיל לתרגל אותו יותר ויותר. אני רוצה לאחל לכולנו שנזכה בעזרת השם לראות הרבה מאוד סינכרוניות חיובית של חסדי שמיים וישועות השם ברמה היומיומית. שילחו לנו את הבשורות הטובות ונשתף גם אחרים. תודה רבה ולהתראות.